אהלן, שלום לכולם. קוראים לי נפתלי חן, מנהל קהילת מנויים דיגיטלית בשם משלנו. ב10 החודשים האחרונים אני זוכה לעבוד עם ליאור, שהוא פשוט תותח אמיתי, פשוט מדהים. כמות האנשים שמגיעים לוובינר עלתה בצורה משמעותית מאז שאני עובד איתו. כמות הנרשמים קפצה, לידים במחירים מאוד מאוד זולים, מצליחים להגיע לקרוב ל-50% אנשים שנכנסים לוובינר. המחירות הרבה יותר מדויקות, בצורה קבועה, בצורה עקבית. ההכנסות שגדלו משמעותית, והכל בנעימות, בתקתקנות, בלדעת שאפשר לסמוך, והדבר החשוב ביותר זה שאני מקבל ראש שקט. בתור בעל עסק זה מה שאני מחפש, שיהיה לי שקט בעבודה, שאני לא אצטרך כל הזמן להיות על הדברים, אלא לדעת שיש מי שמטפל, שדואג, שנותן לי לישון בשקט, ושהדברים יקרו, ושהסליקות פשוט יהיו כמעט בצורה אוטומטית. אז אל תתלבטו, לכו על זה, תעבדו עם ליאור, ואם אתם רוצים עוד איזשהו מילה טובה או מחשבה, פשוט תרימו טלפון, ואני אשמח להסביר לכם למה כדאי לכם לעבוד איתו ורק איתו.